אומנים ותושבי העיר העיקרים. ירושלים, כמו בירות אחרות ברחבי העולם, היא עיר בינלאומית. עולים אליה לרגל מנהיגים מכל הארצות ובני כל הדתות. שפות אין ספור נשמעות ברחובותיה. היא מארחת דיפלומטים, כנסים ואירועים המושכים עליהם מיליוני תיירים ומבקרים מכל קצווי העולם. ירושלים היא גם עיר קולטת עלייה. מדי שנה מעל כ-2,500 עולים מכל רחבי העולם בוחרים לשנות את מקום מגוריהם ולעלות לירושלים ולהישאר בה. עולים מצפון אמריקה, צרפת, ברית המועצות לשעבר ואמריקה הלטינית ועוד ארצות רבות. ירושלים היא עיר רב תרבותית, מגוונת, היודעת לקלוט את העולים ולשלבם בעיר בצורה מיטבית. פסטיבל הג'אז הוא ביטוי חשוב לבינלאומיות התרבותית של ירושלים. זה 16 שנים הוא מביא ומשמיע מוזיקאים, עולים חדשים, ותיקים, מארצות שונות, מכנס תחת כנפיו סגנונות מוזיקליים מגוונים ויוצר חגיגה תרבותית עשירה, שבה משמשים יחד אומנות עילאית, דיוק מקצועי ואילתור חופשי. מוזיקה ג'אז כמו ירושלים מתייחדת בכך שעל אף המסר שהיא פועלת בתוכו, על אף הקצב המורכב שיש להתרכז היטב כדי לשמור עליו, על אף ההרמוניות הקבועות, היא מותירה מקום אינסופי לאילתור, לרוח חופשית, לווירטואוזיות ולהשמעת קול ייחודי וצלול. אני מאחל לכם צפייה נעימה ומאחל לכולנו שבשנה הבאה ניפגש כולנו.